אז תגידו, מישהו כבר אמר לכם שלעגבניה גם יש רגשות? ומישהו כבר איים עליכם שאתם תמותו מאנמיה תוך חצי שנה? מישהו כבר שאל אתכם איפה אתם מקבלים את הפרוטאין שלכם? וכמובן שמישהו בטוח כבר אמר לכם שלא אכפת לכם מהילדים בסין בגלל שיש לכם אייפון. אם מישהו אמר לכם את חלק מהדברים האלה, תישארו לוידאו ואנחנו הולכים קצת לדבר. היי חברים, קוראים לי שקמה וברוכים היום. אם אתם חדשים כאן אז נעים מאוד, אני מאוד מצמיחה להריח אתכם וכמובן שאני מקווה שתהנו ותישארו. היום בערוץ, כפי שכבר הבנתם, אנחנו הולכים לדבר על איך לנהל שיחה על טבעונות בלי להתחרפן. אוקיי, אז אנחנו הולכים לדבר קצת על איך לנהל שיחה על טבעונות. בין אם אתם טבעונים חדשים לבין אם אתם טבעונים 25 שנה, כולכם מכירים את השיחות האלה. על השיחות הקשות של לנסות להסביר למה בחרתם בדרך החיים הזאת ובעצם למה אתם טבעונים ולמה הפסקתם לצרוך מוצרים מן החי. אלה לא שיחות פשוטות, לפעמים מאוד מאוד מכעיסות, לפעמים מאוד מעליבות, לפעמים מאוד מאוד קשה לנהל אותם. אני הולכת לחלוק איתכם קצת מהטיפים האישיים שלי על איך אפשר לנהל שיחה כזאת בלי לצאת מהכלים, ובעיקר מה שהכי חשוב, בלי לכעוס, ולנהל אותה בצורה מסודרת ונעימה כמה שאפשר, כדי לעשות כמה שיותר טוב ופחות לגרום לאנטיגוניזם, שזה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, טיפ מספר אחת, על איך לנהל שיחה על טבעונות בלי להתחרפן. ידע זה כוח. אוקיי, אז למה אני מתכוונת שאני אומרת ידע? ככל שתדעו יותר על עולם הטבעונות, ככה יהיה לכם יותר קל לנהל דיון שישאר בגדר דיון ולא ויכוח, לגבי הבחירה שלכם ולגבי אכילה של מוצרים מן הצומח ולא מוצרים מן החי. עכשיו, כשאני אומרת ידע, אני לא רק מדברת על ידע קולינרי או על ידע תזונתי, אלא ידע על התעשייה. כמה שתדעו יותר על התעשייה, כמה שיהיה לכם יותר עובדות ומספרים, ככה יהיה לכם הרבה הרבה יותר קל להביע את עצמכם. לרוב אנשים שמאוד קשה להם עם הבחירה שלכם בהקשר הזה, מנסים לחפש מקומות שבהם אתם לא חזקים מספיק, חלשים, לא יודעים על מה אתם מדברים. ככל שתדעו יותר, ככה יהיה לכם יותר קל לדבר עם בנאדם שמולכם, בגלל שיהיה לכם ביטחון עצמי. ומלבד זאת, אתם תעבירו את הידע לתעשייה, לבנאדם שנמצא מולכם, שזה תכלס מה שהכי חשוב. בסופו של דבר, כמה שזה מוזר, בסופו של יום יש הרבה מאוד אנשים שלא יודעים. הם פשוט לא יודעים את מה שאתם אולי כבר יודעים לגבי התעשייה, ואתם פשוט צריכים להעביר את זה הלאה אם אתם רוצים לעשות איזשהו סוג של שינוי. ולכן הרבה מאוד ידע. הידע נמצא בכל מקום, אתם יכולים לשבת ופשוט ללמוד את זה באינטרנט, זה כתוב בכל מקום, במיוחד בתעשיות הגדולות, בתעשיית הבשר, החלב והביצים, הם לא מתביישים יותר מדי הרי במה שהם עושים, מבחינתם זה פשוט תעשייה ולכן הנתונים פשוט נמצאים שם באינטרנט, של משרד החקלאות וכן הלאה וכן הלאה. אז תדעו את הכל, תדעו את הפרטים הקשים גם, אין מה לעשות, גם את המספרים וגם את כל הדרכים שבהם תעשיית הבשר, החלב והביצים מתנהגת מאחורי הקלעים. וככל שתדעו יותר לגבי זה, כך יהיה לכם יותר קל לנהל בעצם את הדיון ולהביא את העובדות הקצת קשות יותר לשמיעה, אבל אתם תדעו אותם ותדעו אותם טוב, וככה תוכלו בעצם לשים את הנתונים מול הבן אדם מולכם, ואתם יודעים להעביר את הידע, שזה מאוד מאוד חשוב. אבל ידע זה לא רק ידע מן הסתם על התעשייה עצמה, זה גם ידע על תזונה. אתם יודעים, הרבה אנשים ישאלו אתכם על חלבון, הרבה אנשים ישאלו אתכם על אנמיה. אז כמובן שאתם לא בהכרח תזונאים ולא בהכרח נטורופטים, ולא בהכרח למדתם רפואה, אבל גם שם, גם בהקשר הזה, המידע נמצא והוא נמצא בכל מקום. אני אישית מתייעצת בדרך כלל עם תזונאים ועם נטורופטים שאני סומכת עליהם, ואני יודעת שהם בדקו אותי ועשו לי טוב. אז ככה, תבדקו את עצמכם, תלכו לדבר עם נטורופטית פעם אחת או עם נטורופטית פעם אחת, כדי שיהיה לכם ככה את המידע לגבי חלבון, לגבי כל הדברים האלה שהם מאוד מאוד חשובים, ואז כשמישהו ישאל אתכם את השאלה הזו, אתם תוכלו לתת תשובה מנומקת, מסודרת, ותוכלו לתת את עצמכם כדוגמה. לפי דעתי, זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, אז יש לנו ידע על התעשייה, זה מאוד מאוד חשוב, ידע על התזונה זה מאוד מאוד חשוב, מה לגבי ידע על תחליפים, מסעדות וכדומה? אחד הדברים שאנשים יגידו לכם הרבה מאוד בדיונים על טבעונות זה שמאוד קשה להם כי הם מתגעגעים לטעם. ככל שיהיה לכם יותר ידע לגבי תחליפים, ואני יודעת שלאנשים קשה עם המילה הזאת, אבל עזבו את המילה תחליף, אפילו שזה כן, אין מה לעשות. אם זה יעזור לבן אדם להיות טבעוני, שהוא יקנה גבינה טבעונית במקום הגבינה הקודמת ויהיה לזה טעם דומה, אז מעולה, אז יש לו תחליף לגבינה והוא לא צריך בעצם לפגוע בבעלי חיים בשביל לאכול את הגבינה שהוא כל כך אוהב. תדברו על מסעדות, תדברו על רשתות גדולות בארץ, שיש להם את כל האופציות של אותה מנות בדיוק, אחד ליד השני, של טבעוני ולא טבעוני. ופשוט תנסו להסביר שזה לא כל כך גרוע כמו שאולי אנשים חושבים. במקרה הכי גרוע, אתם תמיד יכולים להגיד להם שפלאפל זה טבעוני. טיפ מספר 3, איך לנהל שיחה על טבעונות בלי להתחרפן. כולם אותו דבר. אוקיי, מה זה אומר בעצם שכולם אותו דבר? השאלות שאנשים שואלים בוויכוחים או בדיונים או בשיחות על טבעונות, הם 99% אותן שאלות. לא משנה איפה אתם בעולם, זה די מטורף, והאמת היא שזה די מדהים, אני חייבת להגיד, וקצת מעניין גם. השאלות הן תמיד אותן שאלות. השאלות חוזרות על עצמן באופן קבוע. בין אם זה עניין החלבון, לבין אם זה עניין התחות על זה שלא אכפת לכם מילדים בסוריה ומסין, וכן הלאה וכן הלאה. לא רק דברים על תזונה, דברים על אידיאולוגיה.
השאלות חוזרות על עצמן, הטענות חוזרות על עצמן, ולכן, ככל שתלמדו את השאלות האלה, ככה יהיה לכם יותר קל להתמודד, ואתם תראו שפעם פעמיים אתם תדברו עם אנשים, ואם תעשו קצת יוטיוב, ותסתכלו על אנשים אחרים שמנהלים שיחות על הסברה טבעונית, אתם תראו שהשאלות חוזרות על עצמן, והתשובות לשאלות האלה הן מאוד מאוד פשוטות. למה אני מתכוונת? אחד הטריקים הכי טובים בלנהל דיון בצורה טובה ואפקטיבית, היא בעצם כל שאלה ששואלים אתכם לענות בשאלה בחזרה. אם יש לכם את הידע, שזה היה הטיפ הראשון שלי, יהיה לכם מאוד מאוד קל לשאול את השאלה בחזרה, כי אתם תדעו את התשובה. לטובת העניין, אם מישהו שואל אתכם, איך אין לכם חוסר ב-B12, אתם יכולים לשאול אותו אם הוא יודע מה זה B12, או לשאול אותו פשוט מה זה B12, ואתם תראו שרוב האנשים לא יודעים מה זה B12. אבל אתם צריכים לדעת מה זה B12, אם אתם רוצים לנהל דיון נכון על טבעונות. אז אתם צריכים ככה להתכונן עם התשובה מראש. אבל זה מאוד מאוד עוזר להטות כל הזמן את הכף בחזרה לבן אדם מולכם. לטובת העניין, אם מישהו שואל אתכם, אבל מה הבעיה בעצם בלחלוב פרה? תשאלו אותם למה חולבים פרה. תנסו להביא אותם לבייסיק, אוקיי? וכשתשאלו אותם למה בעצם חולבים את הפרה, הם יגידו לכם בשביל העגל, נכון? בסופו של דבר, בשביל העגל חולבים את הפרה כדי שהעגל יוכל לנוק. אז תשאלו אותם, אם אנחנו לוקחים את החלב מהפרה, איפה העגל? זו אחת השאלות הכי חשובות לפי דעתי בהסברה טבעונית. איפה העגל? אתם צריכים לדעת איפה העגל, מן הסתם, ואני בטוחה גם שאתם יודעים. זרקו אותי לתוך כלוב קטן ומבודד. מאחר שאסור לי לשתות את החלב של אמא שלי, הם האכילו אותי בתחליף כלשהו, שאותו באו לתת לי רק פעמיים ביום. במשך החודשים הראשונים של חיי, הייתי רעבה, והשתוקקתי כל כך לנוק. לא היה בכלוב מקום ללכת, לרוץ או לשחק. רציתי להכיר חברים חדשים, אבל זה לא היה אפשרי. עמדתי בתוך ההפרשות של עצמי, וחייתי כך במשך חצי שנה, עד שהגעתי לגיל בגרות. אנחנו לא חייבים לקחת בזה חלק. לא קונים חלף פרה, לא משלמים על סבל. ואם אתם יודעים איפה העגל ואתם תשאלו את הבן אדם מולכם איפה העגל ואתם תראו שהוא מתחיל להתבלבל ושם זה המקום שלכם לתת לו את התשובה. התשובה המאוד מאוד חשובה של איפה העגל. לאן נעלמים האפרוחים הזכרים בתעשיית הביצים לטובת העניין? זה שאלות מאוד מאוד חשובות וכששואלים אתכם שאלה פשוט תענו בשאלות האלה. זה שאלות רבות עוצמה לפי דעתי והן גורמות לבן אדם שמולכם להתחיל לחשוב בצורה שבה הוא לא חשב קודם. אז לשאול שאלות. טיפ מספר 4 ומאוד מאוד חשוב על איך לנהל שיחה על טבעונות בלי להתחרפן. לזכור שגם פעם אתם לא הייתם טבעונים. יש חלק מאיתנו שטבעונים הרבה מאוד שנים, ואפילו אם אתם לא הרבה מאוד שנים טבעונים, אפילו אם אתם רק חודשיים טבעונים, אבל אתם ממש ממש בקטע, אתם אקטיביסטים ואתם חיים את זה, ואתם כל הזמן רואים סרטים של קירות שקופים וכן הלאה וכן הלאה. לפעמים זה מאוד מאוד קשה לשכוח שפעם אתם לא הייתם במקום הזה. אבל כשאתם עומדים מול בן אדם ואתם רואים את ההתנהגות שלו ואתם רואים את ההתנגדויות שלו שהן לגיטימיות כי ככה גדלנו כולנו על ספרים שבהם אומרים לנו שהפרה נועדה בשביל לתת לנו חלב. תנשמו רגע. כשאתם מרגישים שאתם מתחילים לכעוס, תעצרו שנייה ותנסו לשים את עצמכם ממש במקום שהבן אדם שמולכם נמצא, ותנסו לזכור שגם אתם פעם לא הייתם טבעונים. זה מביא הרבה מאוד חמלה, זה מוריד את רמות הכעס והתסכול מהבן אדם שמולכם, וזה גורם לכם טיפונת לסלוח, ולהבין שהוא נמצא כרגע בתהליך. אין לי הרבה מה להגיד על זה, זה לא טיפ ארוך, זה טיפ שהוא פשוט בסיסי. והאמת היא שאני חייבת להגיד שזה טיפ באופן כללי לחיים. תמיד תשימו את עצמכם במקום של הבן אדם שעומד מולכם, ותנסו לחשוב מאיפה הוא הגיע, איזה יום היה לו היום. וזה מאוד מאוד גורם להרגיש תחושה של קצת יותר אחדות ופחות לשים את המחיצה הזו ביניכם לביניהם, אלא להרגיש שבעצם אתם פה באיזשהו משהו משותף. גם אם הם לא מבינים את זה עדיין, הם איתכם באיזשהו תהליך משותף וזה מאוד מאוד חשוב. טיפ מספר 5 ומאוד מאוד מאוד חשוב לגבי איך לנהל שיחה על טבעונות בלי להתחרפן. לעקוב אחרי ג'יימס וג'וי, אם אתם לא יודעים על מי אני מדברת, נו נו נו, אני שמה לכם בדיסקריפשן פה למטה לינקים לערוץ יוטיוב שלהם ולכל המדיות החברתיות שלהם. הם שני אקטיביסטים ממש מהמובילים בעולם.
והם עושים הסברה טבעונית מטורפת. הם יכולים פשוט ללמד אתכם איך לנהל שיחה על טבעונות פי אלף מיליון יותר ממה שאני יכולה ללמד אתכם בווידאו הזה. אני, אין לי מילים. מוסיפה לכם פה למטה, אני ממש ממש ממליצה ללכת לעקוב אחריהם, הם יעשו לכם סדר בדברים, אתם יכולים לקבל מהם המון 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 השראה, איך להתמודד עם המשפחה, איך להתמודד עם חברים וכן הלאה וכן הלאה. אז ככה, ממש ממש ממליצה לעקוב. הם גורים, לפי דעתי, בכל מה שנוגע להסברה הטבעונית. טיפ מספר 6 ואחרון, על איך לנהל שיחה על טבעונות בלי להתחרפן. לפי דעתי זה כנראה, זה הטיפ הכי חשוב שאני הולכת לתת לכם היום, והוא מאוד מאוד קריטי, ולפי דעתי הוא מאוד מאוד יעזור לכם בהמשך. חשוב מאוד לזכור שכשאתם מתחילים דיון על טבעונות, שהבן אדם שאתם מדברים איתו עכשיו לא הולך להפוך להיות טבעוני בסוף השיחה הזו. וזה מאוד מאוד חשוב לא לבוא עם הציפייה הזו. ככל שפחות תצפו שזה מה שיקרה לבן אדם שמולכם, ככה יהיה לכם יותר קל לסלוח לו ופחות לכעוס עליו שהוא עדיין מתנגד. אפילו שאתם אומרים לו, אתם אומרים לו שמחשמלים את הפרה, ואתם אומרים לו את כל הדברים האלה שבלב שלכם בוערים ואתם לא מבינים, זה אבא שלכם, זה אח שלכם, איך לא אכפת להם? איך הם צוחקים עליכם? איך הם זורקים לכם דברים כמו גם לגזר יש רגשות? זה מאוד מאוד קשה להתמודד עם זה, אבל תנסו פשוט לזכור שהמטרה היא שהם לא יהפרו להיות עכשיו טבעונים. כל המטרה היא זה לשים להם משהו בראש. אתם שותלים איזשהו רעיון קטן בראש שלהם, ואתם עושים את הצעד הראשון, וזה מאוד מאוד חשוב לזכור את זה. ואחר כך יותר מאוחר, הם ייסעו באוטובוס לפני שבועות, והם יראו קמפיין של ויגן אקטיב על אחד האוטובוסים, ועוד משהו ייכנס לראש. וככה, אתם יודעים, זה כבר יימצא להם איפשהו בזיכרון, ואיפשהו בסמוך למודע שלהם, וכשהם יהיו בפייסבוק ויקפוץ להם איזשהו משהו, אולי יכול להיות שהם יעצרו לרגע ויקראו. ויכול להיות שזה ייקח 10 שנים, אתם יודעים מה, ויכול להיות שהם לעולם לא יהיו טבעונים. לצערי, אבל אתם יודעים, אפשר לצפות באמת שכולנו נהיה בדיוק אותו דבר בהקשר הזה, אבל יכול להיות גם שזה ייקח להם חודש. יכול להיות שהם חברים הכי טובים שלכם בעולם ואתם תשפיעו עליהם, אבל לאט לאט, כל פעם שאתם תראו שיש פתיחות מסוימת, אתם תראו שלאט לאט עם הזמן הפתיחות הזאת תגדל ותגדל, ויכול להיות שבאיזשהו שלב הם פשוט יבואו אליכם ויתחילו לשאול שאלות, שזה הדבר הכי מחמם את הלב ונהדר. אבל חייבים לזכור את זה, שבפעם הראשונה, השנייה, השלישית שאתם מדברים עם בן אדם על טבעונות, אל תצפו שבסוף השיחה יגיד לכם, "Oh my God, אני עכשיו טבעוני, תודה רבה שטבענת אותי," כמו שאומרים. ממש לא. זה תהליך שלוקח לרוב האנשים, לא לכולם, אבל לרוב האנשים הרבה מאוד זמן. יש פה מכבשים של לחץ, מהחברה, מהסביבה, לחצים תרבותיים, דברים שאנשים פשוט רגילים אליהם, אוכל של סבתא, אוכל של סבא וכן הלאה וכן הלאה. יש פה המון, המון, קשרים שצריכים לאט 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 לפרום אותם בשביל להרגיש שמה שבעצם יותר חשוב פה זה סבלם שבעלי החיים החמודים והמקסימים שאנחנו כל כך רוצים בעצם לעזור להם. אז תבואו במחשבה הזאת, תבואו במחשבה שכל מה שאתם עושים עכשיו זה שמים חתיכות קטנות של מידע ואיזשהו קונספטים ואיזשהו רעיון קטן בראש של מי שנמצא מולכם שיכול להיות שמשהו האמין בו כל החיים הוא לא בדיוק נכון. וזהו, ותתנו לו ללכת עם זה. אני רוצה לתת טיפ בונוס ואחרון וקטן. השיחות על טבעונות זה שיחות קשות, במיוחד ובמיוחד עם משפחה קרובה. זה מאוד מאוד קשה לראות את ההתנגדות שלהם, זה שובר את הלב. אם אתם מרגישים שאתם מתחילים לכעוס ולהיעלב, וזה כבר עוד רגע יוצא מכלל שליטה מבחינתכם, ואתם הולכים לתרוק דלתות או להגיד דברים שתתחרטו עליהם, תעצרו. כל הזמן תחשבו ותזכרו בלב שלכם שאתם לא עושים את זה בשביל האגו האישי שלכם, שכל הדיון הזה לא נעשה בגלל שאתם רוצים שיבינו אתכם, כי אתם רוצים שיאהבו אתכם ויקבלו אתכם אמא ואבא וכל זה, להפך. זה לא קשור אליכם בשום צורה שהיא, זה קשור רק לבעלי החיים. ותחשבו אם זה יעזור לבעלי החיים שאתם עכשיו תרימו את הכל, אם זה יעזור לבעלי החיים שאתם תצאו מהכלים וכמו שאמרתי תתחרפנו. אם זה לא יעזור להם, ואני לא חושבת שזה יעזור להם, תעצרו. תלכו ותמשיכו את הדיון הזה מאוחר יותר שאתם תרגישו שאתם מסוגלים יותר לדבר בצורה מלאה ואהבה ונכונה ועובדתית, כי כשאנחנו כועסים אנחנו קצת מאבדים את זה, מאבדים את העובדות, מאבדים את הצפון ומתחילים להגיד דברים שאחר כך אנחנו עלולים להתחרט עליהם וחבל. אז זה הטיפ האחרון שלי והוא מאוד מאוד חשוב, תעצרו בזמן לפני שאתם מתחילים ככה לאבד את זה ולהתחרפן, כדי שבאמת תעשו את האימפקט הכי נכון וככה תעשו את הכי טוב שאתם יכולים לבעלי החיים החמודים ומקסימים שכל כך כל כך צריכים את העזרה שלנו. טוב חברים, אלה היו 6 הטיפים שלי פלוס 1 בונוס על איך לנהל שיחה על טבעונות בלי להתחרפן. אני ממש ממש מקווה שעזרתי לכם, עשיתי לכם קצת סדר ככה, קצת מהניסיון האישי שלי. אני מקווה שתיישמו את הטיפים כמובן. אם יש לכם שאלות לגבי מה שדיברתי בווידאו, אז אתם ממש ממש מוזמנים לרשום לי כאן למטה. אם נהניתם מהווידאו והוא עזר לכם באיזושהי צורה, אתם מוזמנים לעשות לי לייק קטן פה למטה גם כן, ואם אתם רוצים להישאר בערוץ, אתם ממש ממש מוזמנים. מוזמנים לעשות סאבסקרייב פה למטה גם כן ולהצטרף אלינו, אני מאוד מאוד אשמח כמובן לארח אתכם שוב. אני מוסיפה לכם פה בדיסקריפשן את כל הדברים שדיברתי עליהם, לינקים לכל מיני דברים חשובים שנראה לי שיעזרו לכם מאוד בהקשר הזה. ושוב, אם יש לכם שאלות, ממש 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 תרגישו חופשי, אני מאוד מאוד אשמח לשמוע את דעתכם. ואם יש לכם טיפים נוספים לחלוק עם שאר האנשים שעוקבים אחרי הערוץ, בבקשה תוסיפו לנו פה למטה, אני מאוד מאוד אשמח לנהל דיון ולשמוע את דעתכם. צ'או חברים, מאוד מאוד נהניתי לארח אתכם היום, ונתראה בווידאו הבא.